כמו שהוא כותב, והדרושים העיקרים, המיוסדים על דברי המקובלים ז"ל ועל דברי הרשב"י, כל אלה שמות של ספרים ורבנים שביקרו בעיר עזה, והמחבר של השיר קריבון ועל מאיה ששרים את זה בכל ליל שבת, הוא גר כמובן בעיר עזה. יש לו ספר מאוד מאוד מפחיד שהוא חיבר, כמעט סוג של נבואה על מה שקרה ב7 באוקטובר. הספר הבא, מה אומר לכם השם? את הספר הזה חיבר רבי ישראל נג'רה, הרב של עזה, היה מגורי הארי, ספר שבכלל עוסק בהלכות שחיטה של פרות וחיות טהורות, אבל הוא קרא את הספר הזה שוחטי הילדים, מצמרר מאוד. איפה הוא קבור? ערכתי מחקר מקיף ביותר, להרצאה בפני עצמה, נציג לכם רק את התוצאות ונתקדם. בחרת אל יהוד, שזה שכונת היהודים בעזה, מצוי מסגד קתולי של נוצרים. בחצר שלהם יש בית קברות של כל המינים, כל העדות, כל המגזרים. יש שם קבר אחד של נוצרים, קבר אחד זה. יש שם קבר שהוא קבר מאוד חשוב, כל עזה מגיעים להתפלל אליו. הוא לא של נוצרי ולא של מוסלמי, הנזירות שם הן קוראות לו קבר הזר, קברי הזרים, שהם לא זה, והוא פונה לכיוון ירושלים בשינוי מכל הקברים שפונים סתם לכיוון מזרח ומערב. יהודים חוקרים ביקרו שם בסוף שנות ה-90, ראיינו על סמך של מפות עתיקות, החליטו שזה המקום של קבר רבי ישראל נג'רה. האדמו"ר מוויז'ניץ, נראה לי השם שלו האמרי חיים, הוא סבא של האדמו"ר של היום, והוא אחרי מלחמת ששת הימים זכה להגיע לקבר של לעזה ולהשתתף על קברו של רבי ישראל נג'רה, והדברים פה בפרסום ראשון. מי שסיפר לי זה חבר כנסת לשעבר, הרב מוזס, שהיה איתו בביקור הזה. הכל מתחיל במלחמת ששת הימים. עם ישראל, כמו שאמרתם, שומע את הניסים והנפלאות שתוך 6 ימים ישראל שחררה את כל המקומות הקדושים ואת העיר עזה. כולם נהרו כמובן לכותל, קבר רחל, קבר יוסף ומערת המכפלה, אבל היו יהודים ששמעו על העיר עזה. האדמו"ר מוויז'ניץ ישב בחדר שלו ומגיע אליו קצין מצה"ל, שואל אותו, מה השם שלך? אומר לו, השם שלי זה סולצ'ב פרידמן. מה שואל אותו מיד האדמו"ר? מי שידע יקבל את החוברת. אמר לו, מה השם שלך? אמר לו, ישראל פרידמן. מיד האדמו"ר שואל אותו, רגע, אתה? מה הוא שואל אותו? האם אתה קשור לרבי ישראל מרוז'ין? איך השם של רבי ישראל מרוז'ין? ישראל פרידמן. אומר לו, בטח, אני בן לך הרבה. הוא אומר לו, מה אתה מספר? הוא אומר לו, תשמע, הייתי בעיר עזה, היה ניסים, אולי הוא סיפר לו על רחל אמנו, כמו שהם מספרים היום. זה אני לא יודע, זה אני רק משער. ואז הוא מספר לו, תשמע, בעזה עד היום קיים קבר של רבי ישראל נג'רה, והאדמו"ר מוויז'ניץ מתרגש מאוד, ולמה? כי בוויז'ניץ השיר קוריבון מאוד מאוד חשוב. למה הוא מאוד מאוד חשוב? במה זה מתבטא שהוא מאוד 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 חשוב? אולי הרב שור ידע? מה זה מתבטא בוויז'ניץ שהשיר קוריבון מאוד חשוב? בטיש, האדמו"ר עומד כשהוא שר, האדמו"ר תמיד יושב, רק החסידים עומדים. אבל כששרים את השיר הזה הוא עומד. שמע האדמו"ר, אמר, אנחנו שכוח. יום למחרת הוא נוסע עם הרב מוזס לחתונה בעיר אשדוד, הוא מגיע ורואה ימינה אשדוד, ישר עזה. הוא אומר לנהג, רגע, אתמול סולצ'ב פרידמן היה אצלי וסיפר לי על קבר הרב נג'רה, סע לעזה. נוסעים לעזה, עוברים את המחסום, הקצין הצה"לי חושב לאשפז אותם, אבל הוא אומר, אוקיי, הוא לוקח אותם, ומוזס סיפר לי שהוא ראה בעיניים שלו שלט בעברית, קבר רבי ישראל נג'רה. אז אנחנו יודעים שהקבר נמצא שם, יתקן השם שנזכה להגיע אליו בקרוב ממש. מרן, אחידו והגינת ורדים, שהוא היה הרב של מצרים, יש לו שוט, גינת ורדים, הגיעו לעיר עזה, בקרו שם, הספר הזה, שיר השירים, חובר בעיר עזה. אנחנו ממשיכים, זה ראשי הקהילה של העיר עזה, משפחת אלקיים, הקהילה הוקמה בשלהי המאה ה-19, בשנת תרפ"ט, בתרפ"ט הם נעזבו, ומכאן לחידה הבאה, היהודי הצדיק הזה, הוא היה הרב של עזה האחרון,
ואחרי שהוא סיים את הקריירה בעזה, ופה יש חידות, הוא עבר לעיר צפונית. איזה עיר צפונית שהוא נהיה הרב שלה? חיפה. למקום שאנחנו נמצאים. והיהודי הזה, יש לו סיפור מטורף. הסיפור היה שווה להגיע רק בשביל זה. הוא למד בחברותה עם מי? עם השייך המקומי של העיר עזה. לא די שהוא למד איתו בחברותה, ותכף גם נספר מה. הוציאו על זה ספר. ומכאן נעבור לחידה. אילו שני יהודים, רק בהצבעה, שרב יהודי וחכם גוי, למדו ביחד, ואחד מהם חיבר ספר. מי זה היה? יפה מאוד. הראשון זה רבי יהודה הנוסי, שלמד ביחד עם מי הוא למד? חצי תשובה? אנטונינוס. אנטונינוס, יפה מאוד. כן, יפה מאוד, זה כתוב בגמרא. רבי גר בציפורי, אנטונינוס גר ברומא, חורבת רומא שנמצאת היום מול תל ציפורי. ואגב, מצאתי את המערה, אבל זה עוד סיפור של הרצאה. המערה שחז"ל מתארים שכל לילה היא קיימת. ומי הזוג השני שלמדו בחברותה וחיברו ספר שנמצא בכל בית כנסת? יפה מאוד, מי אמר הכוזרי? יפה מאוד. זה סיפור, יש לי פה רק עוד אחד, סיפור שלפני 900 שנים היה יהודי שהגיע למלכות כוזר האגדית, דיבר, ומלך כוזר שמע על העם היהודי, כמה הם חכמים, שאל אותם, בקיצור, הוא שאל אותו שאלות, ענה לו תשובות, לימים הוא תפס מזה ספר, הכוזרי ספר אמונה, שלומדים אותו, והוא נמצא בכל בית כנסת, וכרגע נעבור לרב האחרון של עזה, שגם הוא סיפור מטורף, הוא חיבר הרבה ספרים, על בבא מציעא, על תרי"ג מצוות, ועוד ספר, פחות ידוע, ודע מה שתשיב לאפיקורס. הכל מתחיל, אני רק אקריא לכם את השתי שורות הראשונות, שנמצאים בתחילת הספר. הוא מתאר את כל ההיסטוריה שלו. מירושלים, נשלחתי לשרת בקודש בתור רב לעיר עזה בשנת תרכ"ה. בעזה נכתב הספר הזה, ודע מה שתשיב לאפיקורס. השתלשלות הספר הזה והופעתו הייתה הכרחית בעזה וכולי. מופתי עזה, שייך אלאלה אל-עלמי, איתו הוא למד את הספר הזה. נחסוך מכם את הקריאה ונספר לכם מה התוצאות. יום אחד יושב הרב של עזה, רבי ניסים אוחנה עם התרבוש שלו שראיתם אותו מקודם, יושב ולומד בחדר שלו, פתאום 10 בלילה דופק, כבוד הרב, מה נשמע? הוא אומר לו, לא טוב, מה קרה? השייך אל-עלמי, מה איתך? הוא אומר לו, תשמע, אתה יודע שאני בסך הכל מינוי פוליטי, אני לא מבין בקוראן. הוא אומר לו, נו מצוין, יש לך משכורת? הוא אומר לו, כן, אז מה רע? תשמע, הגיעו לפה מיסיונרים נוצרים, והם אומרים, מי המשיח? אותו האיש. מי הנוכל? מוחמד. אומר לו, שניכם נוכלים. אומר לו, כן, אבל אני לא יכול לספר את זה לחבר'ה שלי. זה אתה יודע. אומר לו, בוא תעשה לי משהו. אין לי איך להילחם נגד המיסיונרים הנוצרים. כל החבר'ה שלי הולכים להיות, יש להם בית תמחוי, בית יתומים. הרבה כסף יש להם. אומר לו, בוא. אני יושב איתך ולומד על כמה חשובה הדת של האל אחד. הרי המוסלמים והיהודים מאמינים באל אחד. בשינוי מהנוצרים מאמינים בכמה. שיתוף מה שנקרא. בקיצור, יושבים הרב והשייך ולומדים. ואת הספר הזה הוא כתב ביחד כדי להסביר שהתורה היא אמת. וספר הקוראן הוא יונק את כל התורה שלו מאיפה? הנה, תסתכלו. מופתי אז השייך אל-עלמי רצה להוכיח למיסיונר שמכאן ראיה שספר הקוראן הוא אמת, שכל דבריו נמצאים בתורה. זאת אומרת, המיסיונרים אמרו לערבים, אתם שקר כי אתם את הכל העתקתם מהיהודים. מה אמר לו הרב ניסים אוחנה? נכון, וזה אומר שאנחנו הנכונים ואתם השקרנים. הספר הזה נמצא בכל באוצר החוכמה, וזה סיפור מטורף של העיר עזה. חברוסה, הרב והשייך לא יאומן כי יסופר. אנחנו כבר מסיימים. שני רבנים חשובים בירושלים, רבי שמואל סלנט והרב בעל העיסה ברכה,
הם מזכירים בשו"ת שלהם את עזה, הם מזכירים את הדיון, האם עזה זה ארץ ישראל, האם נחל עזה, וכולי, דיונים הלכתיים. בימינו, מה הדין? אין שום רב אשכנזי שיגיד לכם, קחו מעזה יבול נוכרי בשמיטה, כי כולם חוששים לדעות שאומרים שעזה זה ארץ ישראל, ורק באילת זה עזה, או זה חוץ לארץ, או במצרים. ומכאן נעבור לחידה האחרונה שלנו, איך יש קברי יהודים בעיר עזה עם מגן דוד. מי שיודע, יקבל את החוברת האחרונה. אז יש כאן תיעוד מטורף של חיילים יהודים, מגיעים בעזה, באמצע המלחמה. אנחנו רואים פה את הבתים שעומדים, אבל תוך כדי הסרטון יהיה כאן זעקות קרב, אז לא להיבהל. הם אומרים קדיש ואת הברכה של בית קברות. נראה את הסרטון ונסביר מה ראינו. נמצאים בבית הקברות האנגלי בעזה, חללי מלחמת העולם הראשונה. בין חללי מלחמת העולם הראשונה הבריטים לחמו גם לא מעט יהודים. אנחנו פה נגיד קדיש על קברם. ערב טוב, שמי ישראל שפירא ואני איתכם בשעה הקרובה. אנחנו בהרצאה שלנו נדבר על עזה, תכף נראה גם פרומו של דקה וחצי של סרטון. בהרצאה שלנו תהיה מחולקת לשלושה חלקים, שליש תיעודים מהמלחמה שלנו שנמצא היום בימינו, חלק מהסרטונים קשורים למלחמה, כלומר איך חיילים בעזה הגיעו לבית קברות יהודי עם מגן דוד, מי קברו שם, למה חמאס לא עושים את זה. שליש זה יהיה היסטוריה על השלטון היהודי של עזה, מי חי שם, מי הצדיקים שקבורים בה, ועוד חלק נעשה חידון על הנושאים שקשורים להרצאה, תוך כדי, וכל מי שיענה תשובה נכונה יקבל או תקבל חוברת על עזה, שזה העותקים האחרונים של המהדורה הראשונה, ואנחנו כבר מתחילים. אז קודם כל, כמו שאתם רואים בצד שמאל, זה הספר שלי על עזה, זה בצד ימין. בצד שמאל שלכם אתם רואים את הרצפה של הבית הכנסת היהודי בעזה. מה כתוב עליו בעברית זה מאוד מאוד קל, גם החבר'ה שיודעים לקרוא בלי ניקוד נראה לי זהו. מה כתוב שם? דוד, ומצויר כמובן הדמות של דוד המלך, פורט בנבל, אין יותר מזה דוד. ברור שהיה שם בית כנסת, אם אנחנו רוצים דוד באנגלית או בלטינית, יכול להיות שגויים עשו את זה, אבל כאן זה ב100%. אני פה נמצא פה בתמונה למטה עם היהודי בן 92, גר במעלה אדומים, שחפר במו ידיו וגילה את הבית כנסת בעזה אחרי מלחמת ששת הימים, ואנחנו ממשיכים עם הפרומו של ההרצאה. מה הקשר בין שמשון הגיבור לעזה? כידוע שלמדנו בספר שופטים על שמשון הגיבור שהוא הגיע לעזה כמה וכמה פעמים. האם יש בעזה אתרים שקשורים לשמשון הגיבור? אנחנו נמשיך על הבית כנסת של העיר עזה. מי היה שם? כמה בתי כנסת היו שם? רב העיר המקובל מגורי הארי, איפה הוא קבור? רבי ישראל נג'רה, ומה קשור השיר קריבון? מתי האדמו"ר מוויז'ניץ ביקר בעיר עזה, ועל הרב האחרון של העיר עזה, מי הוא ומה הוא,
ואיך יש משפחה ערבית בעזה שהשם שלה זה אבו חצרה? האם יש קשר בינה לבין משפחת המקובלים אבו חצרה? יש כאן ציור שציירו במאה ה-19 את העיר עזה. אנחנו רואים למטה עמודים גדולים. הצייר שהשם שלו היה דיוויד רוברט, הוא ניסה לתאר את העמודים של שמשון הגיבור שהוא שבר ביום מותו, שהוא אמר מות נפשי עם פלישתים, תן לי את הפעם האחרונה כדי להכות בהם, ועוד מעט נראה שזה לא סתם ציורים, לא סתם אגדות, אנחנו כבר מתחילים. מה הקשר בין השיר הבא, שזה הוסרט בתחילת המלחמה בחוף ים של עזה, למה החייל בחר לשיר דווקא את השיר הזה? מהמלחמה, פה אני הגעתי אליו, הוא הסביר לי את כל התורות שלו, הוא בן 92, יש פה ספר תורה בצד ימין שנכתב, הספר תורה האחרון שנכתב בעיר עזה, עד פרעות תרפ"ט, הוא נמצא היום במוזיאון גוש קטיף בירושלים, והם אפילו מקרו את השלט של עזה האחרון. המעניין שעד אז לא היה חוק של אנגלית, אז אנחנו רואים פה את השלט של עזה, סליחה, יש פה רק את העברית, ובאנגלית, כמו שבכל ההתנחלויות אנחנו רואים שמזיזים. יש כאן תיעוד של רב מגיע לפני 30 שנה, על הרצפה של הבית כנסת הזה, את כל הפסיפס שראינו, היום זה נמצא במוזיאון ישראל, עד אז, עד לפני 40 שנה, זה היה נמצא בגוש קטיף, בעזה, זאת אומרת, והיום זה נמצא ברוך השם במוזיאון. אנחנו יודעים שחז"ל חיו בעזה לא רק בגלל שאנחנו מוצאים שם בית כנסת מהתקופה הזאת, אלא בגלל שיש לנו שני תיאורים של חז"ל, גם בבבלי וגם בירושלמי. אמר רבי אלעזר בן רב צדוק, מקום היה בתחום עזה והיו קוראים אותו חבירתא סגירתא. מה זה חבירתא דסגירתא? עוד חידה שמי שידע יקבל. מה מתכוון האמורה? יפה מאוד, אבל כבר קיבלת, מה נעשה? החלק השני, צרוע. מה? תן זה לצרוע. צרוע, יפה מאוד. אז אם אני לא אחלק, אני אביא לך עוד אחד. בעזה היה מקום, היה שם קהילה יהודית ששומרת על כל ההלכות, וכשמגיע הכהן רואה את הבארת שזה בצבע לבן, או שהוא מגיע לבית ורואה שהאבן היא גם נבחרה לבן, היה מקום שזרקו שם את כל האבנים הטמאות הלבנות, זה היה בעיר עזה, עדות של חז"ל, ויש כאן כמובן עדות של נוכרים. כל 100 שנה אני עברתי על כל הספר הזה, מסעי נוצרים לארץ ישראל, הגויים, ארץ ישראל זה אור לאומות, יש נבואות שירושלים תהיה המקום הכי קדוש לכל האומות, לא רק לנו, מה שקורה היום, ועברתי על הספר הזה, כל 30 שנה יש תיעוד של איזה מישהו נוצרי שמגיע, בעזה אני רואה את זה, בעזה אני רואה את היהודי הזה, ומזה אנחנו רואים. הבטחתי לכם פתרון, איזה רב חשוב מתקופת על קו התפר בין הראשונים לאחרונים שביקר בעזה, רבי, והעיד על הבית של שמשון הגיבור, רבי עובדיה מברטנורה, הידוע בשמו, בכינויו, הרב, כל מי שלומד משנה לא יכול להסתדר בלי הפירוש שלו. בצד ימין אנחנו רואים את הספר הראשון, את העותק הראשון של צילום הספר שהוא הדפיס, בצד שמאל אנחנו רואים את העיר שלו, ברטנורו, שעל שמה הוא נקרא, והוא מגיע אחרי שאבא שלו נפטר, הוא טיפל באבא שלו, הוא עולה לארץ ישראל, חלום חייו, הוא מגיע למצרים, הוא כותב, הגענו במדבר ששמו ארעי, שאומרים שהוא סוכות, בסוכות אנחנו נוטלים לולבים
מאל הריש, זה אותו מקום, ואז הוא רכב מעל גמל עד לעזה, הלכנו ממקום למקום במדבר עד אשר הגענו לעזה, בלי שום נזק פגע וכו'. היא העיר הראשונה אשר מצאנו בצאתנו במדבר דרך ארץ פלישתים, היא עיר יפה גדולה כמו ירושלים, שימו לב, עזה הייתה גדולה כמו ירושלים, ואין לה חומה סביב, זה אומר, אתם יודעים, התנחלויות, הפחדניות, יש להם גדר או אין להם גדר? אין להם גדר. לא, אם הן פחדניות, הערים הגדולות, קריית ספר, ביתר עילית ואריאל, יש גדר או אין גדר? יש גדר. כל הנוער הגבעות האלה, בסוף, וגם סתם יישובים קטנים, אין להם גדר, ולא בגלל שאין כסף. אנחנו לא צריכים גדר, אוקיי? כשהממלוכים הגיעו לארץ לפני 700 שנים, הם כבשו את הארץ מהצלבנים, הם שברו את החומה של העיר ירושלים. למה? אני לא צריך גדר. גדר זה לפחדנים, גדר זה לחלשים, וכך מעיד רבנו עובדיה מברטנורה, שהוא מגיע לעזה והוא רואה שאין לה גדר. ומה שמעניין, הקשור אלינו, הוא מגיע לשבת והוא מתאר את הקידוש הרבה בשבת קודש בעזה. ראיתי בעזה הבית אשר פיל שמשון על הפלישתים, ככה הוא מתאר, אבל כיוון שהוא היה רב, הוא לא היה איזה תייר שהאמין לכל בו במייסס של מדריך טיולים, הוא מסייג את זה ואומר, כפי מה שסיפרו לי היושבים בארץ מן היהודים. הוא אומר, היהודים סיפרו לי שזה המקום, האם אני חותם על זה? לא יודע. אבל זה מאוד מעניין, עדות של 500 שנה שיהודים בעיר הראו את המקום הזה של העיר עזה. עד היום, כמו שאמרתי לכם, בעזה יש רחוב ראשי, עזם, שהוא שמשון הגיבור בפיהם. נתחבר רגע אחד לתיאור המרתק שלו על הקידוש. 70 משפחות של יהודים היו בעיר עזה ועוד השומרונים. ביום השבת הגיעו כולם לבית כנסת לכבד את האורח. כל זקני הקהל. בעזה היום 70 בעלי בתים רבנים. מי זה רבנים? הרבנים זה אנחנו, היהודים הרגילים. ושני בעלי בתים שומרונים, הם שומרונים. ולא ראיתי שם קראים. ביום השבת באו כל זקני הקהל והפרנסים לסעוד עמנו, והביאו השישי ענבים ופירות, שזה אומר צימוקים, ושתינו או 7 או 8 כוסות קודם אכילה והיינו שמחים. לפני הקידוש הם שתו 7 או 8 כוסות של יין, אחרי ששותים 7 או 8 כוסות, יש מישהו שעצוב, כולם שמחים. אבל הלמדנים מביניכם, שזה גם עוד חידה, כשאני קראתי את זה, מה הציק לי? מה הציק לי בתיאור שהוא כותב? לא, לפני אכילה, לא, הם עשו קידוש ושתינו קודם אכילה. זאת אומרת, בקידוש, במקום לחלק לכל אחד ככה, יין, 7-8 כוסות. מה הציק לי פה בתיאור? ואז הם היו שמחים כמובן. מה הציק לי? מי יודע? זה בסדר, זה עד משנבורי לא היה, גם אחרי יודו. נראה לי שזה לפני השולחן ערוך אפילו. הציק משהו יותר, איזה סגולה משהו. מי? הציק לי איזה משהו פה. וגם עניתי על זה. זוגס, יפה מאוד. מי אמר? מה היה? אתה כבר מקבל פה 3, את כל הזה. מי אמר 7 או 8? זה התשובה. אז נסביר קודם כל, יפה מאוד. הציק לי, רגע, מה עם זוגס? בגמרא כתוב שאסור לאכול זוגות. אם אתה זה, אל תאכל 2. אז תמיד שאני ניצלתי זה בתור בחור, כל פעם שקיבלתי 2, 2 בורקסים, 2 רוגלח, 2 פחיות, אמרתי, אני חושש מזוגת, תן לי עוד אחד. אבל כאן, למה רבנו עובדיה מברטנורה לא חשש מזוגות? כי הוא לא זכר, או 7 או 8, אז אין חשש מזוגות. זה לא יכול להיות 8. כן, לא, הוא כתב או 7 או 8. זה לא יכול להיות. למה לא יכול להיות? כי 8 זה זוגי. אם הוא לא זכר, הוא אומר, לא, אני מוסיף לזה. יפה מאוד, אבל אם הוא אמר או, זה אומר שכן היה, אם הוא אמר או, זה אומר שהוא כן היה איזה צעד של או 8. אבל אם הוא לא זכר, אין פה חשש, כי אנחנו לא יודעים, כל החשש אנחנו יודעים שזה זוגים, אנחנו לא יודעים שלכם זה נמצא בעיר עזה, במסגד הגדול. וכמו שהיום בבית כנסת שאתם רואים, מגיעים, מי שתורם מקבל יישר כוח לתורם הדגול, הרב החוסי, הרב הנוגית וכולי, ככה גם פעם היה, כתבו את השם שלו, חנניה בר יעקב, הוא זה שתרם את העמוד הזה לבית כנסת בעזה, וזה תמונות של שרידי המסגד הגדול של העיר עזה. אתם רואים את התמונה שלו במלחמת העולם הראשונה, ואצלנו היום, אחרי שהפצצות של צה"ל החריבו אותו, במעמקה ואי שם נמצא השרידים של העמוד הזה. ויש כאן עוד
פריט מדהים ביותר מהעיר עזה, שיש כאן, בצד שמאל אנחנו רואים את הדלתות של הבית כנסת העתיק בעזה, בתרפ"ט העבירו אותם לחברון, לירושלים, ומאז הם נעלמו, אבל במצגת הבאה אנחנו נראה עמוד שכתוב עליו בעברית, מצאו אותו בעזה, מי יודע מה כתוב פה? ממש בגדול, המלאך הגואל מכל רע, יזכני לעלות לירושלים. זה עמוד מתקופת הביזנטים, עמוד מלפני 1500 שנה, שמצאו אותו בבית כנסת העתיק של העיר עזה. הוא נמצא היום בבית קברות בראשון לציון, מי שמצא אותו, השם שלו היה צבי הירשפלד, הוא הקים איזה יישוב יהודי בעזה, ליד עזה, השם של היישוב הזה ביתרונות רוחמה, והוא הגיע למקום הזה ורואה את העמוד הזה אצל כנסייה, שבכנסייה הזאת כנראה שפעם היה בית כנסת, הוא מגיע לשם, רכש מהם את זה בדמים מרובים והביא את זה לארץ ישראל. איך שהוא הגיע עם הגמל, שם את זה על הגב שלו, מת. המשפחה שלו מאוד ראתה שהוא קשור באופן רגשי לעמוד הזה, קברה אותו עם העמוד. אבל למה דווקא היהודי בעזה האלמוני לפני 1500 שנה כתב דווקא בעזה? אין לזה שום מקור בשום מקום אחר, לא טבריה, לא איטליה, לא יבנה, לא בני ברק, בשום בית כנסת עתיק לא מצאנו את הכתובת הזאת, עם הכמיהה של היהודי להגיע לירושלים. ונחדד את החידה איפה גרו חז"ל, שאומרים לכם חז"ל, איפה הם גרו? פשוט. בירושלים, יפה מאוד, זה לפני החורבן. יבנה, מה, איפה עוד? צפת לא, זה צפת שלנו, זה טבריה, יפה מאוד, איפה עוד? ציפורי, 10 גלויות, גלתה סנהדרין, מלשכת הגזית לחנות, מחנות ליבנה, מיבנה לאושה, שפרעם, בית שערים, ציפורי, ומשם לטבריה, ומטבריה עתידים להיגאל, העיר הכי ראשית שחז"ל חיו שם, שבה נחתם תלמוד ירושלמי. תלמוד ירושלמי, איפה הוא נכתב? בטבריה. אז למה כתוב ירושלים? לכבד את ירושלים. איפה הבית כנסת הכי גדול שמצאו בארץ מתקופת חז"ל? לא בני ברק, לא לוד, לא יבנה, לא ירושלים, מעזה. ולמה דווקא, אז זה עוד שאלה, למה דווקא בעזה מצאנו את הבית כנסת הכי גדול? ולמה דווקא בעזה היהודי שהגיע לשם, הוא כל כך רצה להגיע לירושלים? מי שידע יקבל חוברת, עותק של חוברת. מה הייחודיות של עזה? ששם היהודים אהבו כל כך את ירושלים. בית כנסת הכי גדול. אז התשובה היא, שבעזה קודם כל הייתה קהילה יהודית חזקה, עשירה, עיר חוף, סוחרים, ולכן היה להם בית כנסת הכי גדול, אבל זה לא הסיבה העיקרית. אחרי חורבן בית ראשון, בית שני, יהודים הורשו לגור בירושלים עד 70 שנה אחר כך. מה קרה 70 שנה אחר כך? מרד בר כוכבא. מרד בר כוכבא, מי אחרי מרד בר כוכבא? יהודים לא יכלו לגור בירושלים, הרומאים שינו אפילו את השם של ירושלים, לאיזה שם? איליה קפיטוליניה, יפה מאוד, ואז יהודים לא יכלו לגור בירושלים, והשלטונות הנוצרים, הרומאים שנהפכו לנוצרים, לא הסכימו להם אפילו להגיע לירושלים, וכל יהודי מחויב 3 פעמים בשנה ייראה כל זכורך. הקו הצפוני שהשלטונות הרומאים הגבילו את היהודים להגיע, זה היה בעיר טבריה, והקו הדרומי איפה? בעיר עזה, יפה מאוד, ולכן בעזה היהודים בנו בית כנסת גדול, למה? כי בחגים 3 פעמים בשנה, כל יהודי צפון אפריקה, מצרים, אלכסנדריה מגיעים לעיר עזה להתארח, ולכן הם צריכים בית כנסת גדול. באחד הפעמים הגיעו יהודים, יהודי חלם כל היום להגיע לירושלים, הוא מגיע לעזה, הוא לוקח אבן, מסתת אותה וכותב עליה, רחמנו יזכני, מכל רע יזכני לעלות לירושלים. זה הסיבה שדווקא בעזה מצאנו את הפריט הזה, שנמצא עד היום בבית קברות של ראשון לציון, כל מי שרוצה לבוא ולהגיע לשם. עזה היא קשורה מאוד לנביא השקר הכי מפורסם שיש אצל העם היהודי, שהיה שבתאי צבי, הנביא שלו קרוי גם על השם של העיר עזה, נתן העזתי. מי יודע באיזה גיל הוא היה כשהוא התחיל לנבות את הנבואות שלו, לקבל מגזין, שזה כתוב פה גם התשובה, באיזה גיל? 18. צוצי כזה שהגיע את כל העולם, ושבתאי צבי הגיע מעזה, הוא התפרסם, הוא הגיע לירושלים, ניסה להקריב קורבן פסח, הטורקים לא הסכימו, כמו שהיום הישראלים לא מסכימים, ושמו אותו בתוך הכלא הזה, זה כלא בטורקיה, פה בארץ, שנמצא בשערי
הר הבית, ומאז קרנו של שבתאי צבי ירדה, עד אז הרבה יהודים הריצו אותו. אנחנו ממשיכים, כבר דיברנו על הבתי כנסת, כי יש כאן תיעודים של הפרופסור, של הארכיאולוג שנפגשתי איתו, הוא בן 92, הוא חפר בעצמו את העיר עזה, את הבית כנסת, והוא מצא שם, והוא גם הוכיח, אגב, זה היה כשרצו לבנות קניון בעזה, מי בנה את זה כמובן במימון של מדינת ישראל, זה היה אחרי מלחמת ששת הימים, על החוף בנו את הקניון, ובאמצע החפירות מצאו אתר ארכיאולוגי, נוצרים הגיעו ואמרו, זה כנסייה, מוסלמים הגיעו ואמרו, זה מסגד, המוסלמים מיד הלכו אחורה, כי מצאו שם את הדמות הזאת שאתם כבר יודעים מה זה, דוד המלך שפורט על נבל, המוסלמים לא יכתבו בעברית, הם מעריצים את דוד המלך, מעריצים את שלמה הבן שלו, אבל הם לא יכתבו בעברית, גם נוצרים לא יכתבו בעברית, ואשר עובדיה הגיע, היה אז בן 50, צעיר ונמרץ, הוכיח שזה פונה לכיוון ירושלים, ואפילו הוא ניסה להסביר לנו מה זה הפסיפס המדהים הזה. אנחנו רואים פה את דוד המלך, ומי נמצא לידו, איזה דמויות. למעלה, פה אנחנו רואים את זברה, כל מיני חיות אפריקאיות, יש פה פילים, אריות, הצייר היה חי בעזה, הסבירו לו איך נראית ג'ירפה, והוא ניסה לתאר אותה. מי יודע מה הצייר ניסה לצייר? קבל עותק של המגזין. כן, איזה מסר הוא הביע? הוא צייר את דוד המלך פורט על נבל, כתב את השם שלו בעברית, וזה אחת ההוכחות שזה יהודים, והוא צייר פה המון חיות פרא. מה הוא ניסה להעביר את המסר? המסר שהוא ניסה... אריות, נכון. איזה מסר הוא ניסה להעביר? קרא את הארי, נכון? אבל... אמן. אמן ואמן. אז כמו ששמעתם, במלחמת העולם הראשונה, הבריטים הגיעו מכיוון דרום וכבשו את ארץ ישראל. כמה הרוגים בצבא הבריטי היה בעזה? חידה נושאת פרס אחרון. מה, כמה? היה רשום בינינו במצגת. היה רשום ולא שמת לב. 10,000 חיילים. אנחנו הקרבנו על זה רק 300-400, כל יהודי זה עולם ומלוא, אבל 10,000 חיילים, זה היה לא אנחנו מול חמאס, אלא זה היה המעצמה הבריטית מול המעצמה הטורקית, והיה מנהג לבריטים, בכל מקום שהם מגיעים, אם נופלים להם חללים, לבנות בית קברות, וככה יש בכל העולם בתי קברות של חיילים בריטים. והמקומות האלה מאוד מאוד יפים, יש שם דשא, עד היום הקלות של עזה היו הולכות ביום חופתם להצטלם בבית קברות האנגלי, כי שם זה אחד המקומות הכי יפים שיש בעיר עזה, כך סיפר לי המושל, ובצבא הבריטי היו גם חיילים יהודים. למה דווקא חיילים יהודיים? מי שידע, למה דווקא בצבא הבריטי היה גדוד שלם של יהודים? מה? אנחנו מדברים על 1917, לא היה אז? לא. יהודים מירושלים, יש פה יהודי בשם חזן וריבלין, הגיעו מירושלים להיות בצבא הבריטי. לא, הם לא אזרחים בריטים. יפה מאוד, ואתה כבר יש לך כבר את האחרון, כי הבריטים עזרו, הם לא סתם הצירו בסוף על הצהרת בלפור, אלא כל העולם ידע שהבריטים רוצים לבנות בית לאומי ליהודים, כמו שהם פרסמו. אמנם בספר הלבן זה קצת ירד אחורה, אבל אז הם האמינו, לכן יהודים מכל העולם הגיעו לעזור לבריטים במלחמתם נגד הטורקים, כולל, יש פה חייל בשם גולדרייך, אתם גם יכולים לזהות את השם שלו באנגלית, ועוד יהודי בשם חזן וריבלין, אבל דבר מוזר יש פה בין המצבה הזאת לבין המצבה הזאת שם. מה ההבדלים ביניהם? מה ההבדל? חוץ מהחלק העליון, תסתכלו על המגן דוד. מה מוזר בשני המגיני דוד? תסתכלו על האותיות.
האותיות הפוכות. פה כתוב תנא צבא, ושם כתוב תנא צבא, תן נשמתו צרור בצרור החיים, אבל הפוך, כי הבריטים לקחו איזה ערבי מעזה ואמרו לו, יש פה יהודים שנקברו, שנפלו, אנחנו נראה לך תמונה מה לעשות, הערבי הוא ערבי, הוא אומנם אמן והוא סטט, והוא צייר את החרט, את תנא צבא, הפוכות. זה הסיפור של הבית קברות הזה. נסיים בסיפור על אבו חצירא. יש כאן תיעודים מכל השנים שישראל השלטה בעזה, קו אוטובוס, קו רכבת מתל אביב לאשקלון ולעזה, כמה עולה טיול, כמה עולה ניקוב בכרטיסייה לעזה, 10 אגורות, ונסיים, כי אמרו לנו עד 10 ועכשיו כבר 10:15, ב-20 כבר, יש כאן יהודי בשם האמצעי פה, דוד חכם. הוא נפגש שם עם שייך, שהשם שלו, עם השפם הלבן, אבו חצירא. השייך הזה הוא שייך מאוד מאוד חשוב, אפילו חאג' זה אומר מישהו שעלה לאבן הקדושה במכה, המקום הכי קדוש למוסלמים, ופה הם נפגשים פה ב-1990, דוד חכם, האלוף, יש לו שם 3 פלאפלים, הוא היה מושל העיר עזה עד שנת תשנ"ד, ואני פה הלכתי לראיין אותו, ופגשתי אותו, אני הבאתי לו את הספר שלי, הוא הביא לי את הספר שלו, והוא סיפר לי את הסיפור המדהים על אבו חצירא, חקרתי וכל התוצאות לפניכם. לפני זה נספר שבשנת תשנ"ב היה פה טיול שנתי של תלמוד תורה בגוש קטיף לעזה. בתוכנית, יום רביעי י"ח בכסלו, נצא לסיור בעזה וסביבותיה, תלמוד תורה. תצפית מעלי מונטר על עזה, נשמע על הקשר בין עזה לחברון, הליכה רגלית ברחובה הראשי של עזה, טיול שנתי של בית ספר ישראלי, ביקור בבית חרושת לסירות, ארוחת צהריים במסעדת אבו חצירא, הם היו דתיים, אז הם כיסו את הדגים בנייר כסף, ומה הקשר בין מסעדת אבו חצירא, איך יש בעזה אבו חצירא, לפני שנענה לכם ונסיים בזה, אני אספר לכם שאחרי מלחמת 6 הימים, הרב אבו חצירא מרמלה, מה הכינוי שלו היה? הוא אח של הבבא סאלי, השם שלו היה בבא חכי. הוא הלך לביקור מרגש עם שייח אבו חצירא, הוא טען שהוא מצא בעזה הרבה משפחות של ערבים בשם אבו חצירא, אלבז ונג'ארה, ככה הוא טען, אבל 3 סיבות אפשריות, אופציות יש לסיפור של אבו חצירא בעזה. קודם כל, משפחת המקובלים, מה הם טוענים? היה מקובל גדול בעיר דמנהור, השם שלו היה רבי יעקב אבו חצירא, המכונה אביר יעקב. עד היום יהודים נוסעים לקבר שלו, והגיע לשבוע, היה רב גדול, כמו הבבות של היום, מחלק ילדים. כל אישה עקרה מביא לברכה, ותוך שנה היא נפקדת. הגיע ערבי לאבו חצירא, ואמר לו, רבי, אני רוצה שתברך אותי בילד. אומר לו, אני מברך אותך בילד, אבל בתנאי שתקרא לבן שלך לשמי. הערבי, זה ערבי, במקום לקרוא את השם שלו הפרטי, יעקב, איך הוא קרא לבן שלו? אבו חצירא. ולכן יש היום ערבי בעזה, משפחה, שהשם שלהם אבו חצירא. ספציפית, הגוי הזה, הוא היה לא משטף, אבל אחד מהדמויות השמאליות של עזה, מאוד כיבדו אותו, השלטונות הישראלים, אבל חלק מהמשפחה שלהם גם היו בכלא, הישראלי, על טרור. עוד 2 סיבות יש עוד מחקר שאומר, לא נעים, היו ליהודים בגלות תקופות מאוד מאוד קשות, ויום אחד יהודי בשם אבו חצירא החליט להתאסלם, והוא נשאר עם השם שלו. זה עוד סיבה. והסיבה השלישית, שמי שידע אותה יקבל את המגזין האחרון שלי, היא, מה אתם אומרים? איך זה יכול להיות שהערבי יש לו שם אבו חצירא? יש לו בן חצירא. מה יש לו? בן חצירא. מה אתה אומר? בן חצירא. מה זה חצירא? מחצלת, יפה מאוד. למה לבבא הראשון, אבו חצירא, לפני 400 שנה קראו לו אבו חצירא? כי מה? כי הוא עלה עם מחצלת. למה לא על שטיח? למה לא על מטאטא? למה לא על מגב? כי היה לו הרבה מחצלות בבית. למה?
כי הוא היה האבא של המחצלות, הוא תפר מחצלות, היה לו עסק במחצלות. אותו דבר היה ערבי, שגם הוא תפר מחצלות, ולכן השם שלו אבו חצרה, לא קרוב במשפחה, לא התאסלם ולא נעליים. תודה רבה שהקשבתם להרצאה, הסיפורה ההיסטורי של העיר עזה. ערב טוב.